בנרות החנוכה יוצאים מהלב שלו כל הצער, וישאב קדושה מיוחדת בנרות של חג החנוכה. זה הכוח של חג החנוכה שיש בו כוח גדול מאוד. אחד הדברים שמרחיקים את האדם מבורא העולם זה העצבות. הגמרא אומרת, אמר רב פאפא, אין עצבות לפני בורא העולם, שנאמר עוד והדר לפניו, עוז וחדווה במקומו. אצל בורא העולם אין לפניו עצבות. עוז והדר לפניו, עוז וחדווה במקומו. הכוח של הקדוש ברוך הוא, מתי שהאדם בשמחה, מתי שהאדם בעצבות, הוא מתרחק מבורא העולם. כותב רבנו הקדוש, רבי חיים ויטל, תלמידו של הארי הקדוש, אומר, דע לך, מתי שיהודי נכנס לעצבות, הוא נמסר ביד השר של הטומאה, בידי הסטרא אחרא, ונסגרים לו כל שערי הברכות בשמיים. עצבות זה אחד הדברים הקשים ביותר ביהדות, שבשעה שהאדם נכנס לעצבות, נחסם ממנו כל הברכה. רבנו הקדוש, הבעל שם טוב, אור שבעת הימים, מגדולי עמודי הצדיקים שהיו לעם ישראל, כותב הבעל שם טוב פתגם שיש בו לימוד גדול, וכך אומר הבעל שם טוב, העצבות כשלעצמה היא לא עבירה. העצבות כשלעצמה היא לא עבירה, אבל היא גורמת לכל העבירות הקשות. אם אדם מסתכל, העצבות לעצמה היא לא עבירה, אבל מהעצבות האדם יורד מטה, היא גורמת לכל העבירות הקשות ביותר. וכך התורה אומרת לנו, כל הסיבה של כל הצרות, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. לכן אנחנו רואים יעקב אבינו שהוא היה המובחר שבאבות הקדושים. יעקב אבינו, מתי שהוא היה בצער, נסתלקה ממנו רוח הקודש. בשעה שלקחו את יוסף הצדיק מיעקב אבינו, יעקב אבינו היה בצער, 22 שנה לא שרתה עליו השכינה, לא שרתה עליו רוח הקודש, על יעקב אבינו שהיה צדיק יסוד עולם. למה? כל מקום שיש עצבות, הברכה מסתלקת, השכינה מסתלקת. כדי שיהיה ברכה, אדם צריך להיות בשמחה. השמחה זה הכלי לכל הברכות. לפעמים האדם אומר, איך אני אהיה בשמחה? יש לי הרבה צרות, הרבה דאגות, הרבה צער בלב. אומר רבנו הקדוש החפץ חיים, מתי שיהודי יש לו אמונה חזקה בבורא העולם, והוא מאמין שהכל מאיתו יתברך, וגם מתי שהוא נמצא בצער הגדול ביותר, הוא מאמין ויודע שיש כוח לקדוש ברוך הוא להושיע אותו ברגע אחד, אז העצבות יוצאת מהלב. אם האדם יש לו אמונה חזקה בבורא העולם, והוא יודע גם במצב הקשה ביותר, גם כי אלך בגץ על מוות, לא ירא כי אתה עמדי. גם במצב הקשה ביותר, בורא העולם יכול להושיע אותו. ישועת השם כהרף עין. אז האדם, הוא מסלק את העצבות, נכנס השמחה, מיד באה הברכה. אנחנו רואים בבית המקדש, היו הלוויים רוצים שהקדושה תרד, השכינה תרד, לשרות בבית המקדש. מה היו עושים? הלוויים היו מנגנים בכינורות, ושהיו מגיעים לשמחה גדולה, אז הייתה יורדת רוח הקודש, הייתה יורדת השכינה ושורה עליהם בבית המקדש. כך כתוב, ויהי כנגן המנגן ותהי עליו רוח השם. מתי שהיה מנגן בכינור, היה מגיע לשמחה, הייתה עליו רוח השם. מתי שאדם בעצבות, אפילו נגזר עליו בראש השנה ונחתם ביום הכיפורים כל הברכות הגדולות בעולם, הברכה לא יכולה להיכנס. שכותב רבי חיים ויטל שהוא נמסר ביד הסמ"ם, זה השר של הטומאה, ביד הסטרא אחרא נסגרים לו כל שערי שמיים. כמה אדם צריך
להתרחק מהעצבות, שזה אחד הדברים שמרחיקים את האדם ביותר מבורא העולם. אנחנו רואים, הגמרא מספרת, מלכות יוון כבשה את כל העולם. מלכות יוון הייתה להם תרבות יוון. הגמרא אומרת, היוונים היו חכמים גדולים. מה הייתה החוכמה שלהם? הם הביאו לעולם את תרבות הפנאי. כל המשחקים, כל התחרויות, מי הביא אותם לעולם? מי המציא אותם? זה היוונים. למה הם עשו את זה? כל מלך שמלך בעולם כבש איזה ארץ, איזה מדינה. אחרי כמה שנים קמו נגדו, מרדו בו וסילקו אותו, ובא מלך חדש. ואף מקום בעולם מלכות לא החזיקה מעמד הרבה זמן. היוונים היו חכמים, התחילו לחשוב למה זה קורה. מלך לא יכול למלוך זמן ארוך. קמים אנשים, מורדים במלך, מסלקים את המלך. מה עשו היוונים? הגיעו למסקנה, אדם מתי שהוא בטל, הוא מגיע לידי שעמום, מה הם עושים? כולם מתרכזים, מתחילים למרוד במלך. מה עשו היוונים? אמרו, כדי שלא ימרדו במלכות, ימצאו להם תעסוקה. אדם גמר לעבוד, יהיה לו תחרות, יהיה לו משחקים, יהיה לו כל מיני תיאטראות, קרקסאות, ואז שאדם יהיה עסוק בזה, הוא לא ימרוד במלך, וכך המלך יישאר זמן ארוך. לכן המלכות של היוונים היא החזיקה מעמד זמן הכי ארוך, כי הם הביאו את התרבות של יוון לעולם. והגמרא אומרת, כל מקום שהיוונים כבשו, הם הכניסו לאותה ארץ, אותה מדינה, את תרבות יוון. חוץ ממקום אחד שלא נכנסה תרבות יוון, בארץ ישראל. היהודים לא הכניסו את תרבות יוון לתוך ארץ ישראל. ושראה אנטיוכוס שהיה מלך יוון, היה מלך רע מאוד וקשה מאוד, כעס גדול. למה היהודים לא הכניסו את תרבות יוון לתוך ארץ ישראל? מיד ביקש אנטיוכוס שיתרגמו לו את התורה ליוונית. והוא היה חכם גדול, ישב וחקר את התורה ולמד את התורה עד שהגיע לפסוק, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. הבין אנטיוכוס שמתי שאדם שמח אז הוא קרוב לבורא העולם. איך נרחיק את היהודים? נגרום להם שהם יהיו בעצבות. מתי שיהודי יהיה בעצבות, ואז הוא יתנתק מהתורה, הוא ירד לכל הדברים הרעים והקשים וכל העבירות החמורות. לכן מה עשה אנטיוכוס? התחיל לחקור איזה מצוות מביאים לאדם שמחה. אמר, אני אסתכל בתורה איזה מצוות מביאים לאדם שמחה, אני אגזור על המצוות האלו, ואז היהודים יהיו בעצבות. שיהודי בעצבות הוא מתנתק מבורא העולם, אין לו ברכה, אין לו שמחה, באים עליו כל העבירות הקשות. מה עשה אנטיוכוס? התחיל לחקור ולדרוש עד שמצא 3 מצוות יש בתורה שהם מביאים לאדם ברכה ושמחה. מצווה ראשונה, שמירת שבת. מצווה השנייה, ברית המילה. והמצווה השלישית, ראש חודש. שבת, מילה וחודש. 3 המצוות האלו הם מביאים לאדם שמחה. מיד עמד אנטיוכוס וגזר על היהודים שלא ישמרו שבת, שלא יעשו ברית מילה, שלא יעשו ראש חודש. המצוות האלו מביאים לאדם שמחה. הם לא יעשו את המצוות האלו, יהיו בעצבות. ברגע שיהיו בעצבות הם יפלו לכל העבירות החמורות. והתורה הקדושה זה מה שאומרת לנו, שזה הסיבה של כל הצרות. איפה האדם נופל? הוא נכנס לעצבות, ואז הוא מגיע לייאוש, באים עליו כל הטומאה, כל היצר הרע, כל הדברים הקשים, המחשבות הרעות. מאיפה מגיעים? מגיעים הכל מהעצבות. וכך כותב הרב הקדוש רבי נחמן מברסלב, מתי שיהודי נכנס לעצבות הוא יכול לרדת עד
מעמקי התהום של הטומאה. הצי הטומאה, איך האדם מגיע לשם? מאיפה הכל מתחיל? הכל מהעצבות. האדם צריך כל הזמן לחזק בלב שלו, שהכל מאיתו יתברך. ואפילו חרב חדה מונחת על צווארו של האדם, הוא לא ימנע עצמו מן הרחמים. אם האדם יש לו ייאוש, מגיע העצבות. אדם בכל מצב צריך שיהיה לו תקווה, ותקווה טובה לדורשך. מי שיש לו תקווה, סימן שהוא דורש את בורא העולם. זה מה שהיוונים רצו לעשות לעם ישראל. לכן אנחנו רואים דוד המלך חיבר ספר התהילים. איך דוד המלך חיבר ספר התהילים? הוא לא היה יושב בשקט ובמנוחה. דוד המלך, שאול ביקש להרוג אותו. אחר כך אבשלום בנו ביקש להרוג אותו. והיה דוד המלך מתחבא, מסתתר במערות. מה הוא היה עושה במערות? היה אומר, מזמור לדוד בבורחו מפני אבשלום בנו. היה מזמר לקדוש ברוך הוא. מה זה מזמור לדוד? הוא היה מזמר. אבשלום מבקש, הבן שלך, להרוג אותך. מה אתה עושה? אתה שמח. למה? כל מאיתו יתברך. ואז השכינה הייתה שורה על דוד המלך, כי כל ספר התהילים הוא נכתב ברוח הקודש. אם דוד המלך היה בעצבות, לא הייתה שורה עליו השכינה. דוד המלך היה בשמחה. לכן דוד המלך אומר, אנוכי אשמח בהשם. מה זה אנוכי אשמח בהשם? אומר הבעל שם טוב, דוד המלך ידע מה מביא לאדם שמחה. 3 מצוות, השבת, ברית המילה וראש חודש. דוד המלך אמר, אנוכי אשמח בהשם. מה זה אשמח? א' ש' מ' ח'. אם אשמור שבת מילה חודש. דוד המלך אמר, אנוכי אשמח בהשם. אשמח, אשמור שבת מילה חודש. אם אני אשמור את השבת, את ברית המילה, את ראש חודש, לא יהיה לי עצבות. וזה מה שאמר דוד המלך. אומר הבעל שם טוב, שמח נפש עבדיך. דוד המלך מה אמר? ריבונו של עולם, שמח נפש עבדיך. מה זה שמח? שבת מילה חודש. לכן זה כל מה שהיוונים רצו להכניס עצבות לעם ישראל. היוונים רצו לעקור את השמחה, ולכן באו חכמים ואמרו, מה זה חג החנוכה? זה חג שיש בו שמחה גדולה. אסור לאדם להיות בעצבות בחנוכה. אנחנו רואים חכמים, אמרו כל דבר של צער אסור בחנוכה. למה? היוונים רצו להכניס עצבות. באו חכמים ותקנו. מה זה חנוכה? חנוכה זה שמחה. אנחנו רואים איך נקראו מתתיהו בן יוחנן כהן גדול, נקראו חשמונאים. בימי מתתיה בן יוחנן כהן גדול חשמונאי. אומר הבעל שם טוב, מה זה חשמונאי? חשמונאי, אומר הבעל שם טוב, ראשי תיבות, חודש, שבת, מילה, ניצחו את יוון. אומר הבעל שם טוב, מה ניצח את יוון? חודש, שבת, מילה, ניצחו את יוון. זה ראשי תיבות חשמונאי. לכן הם נקראו חשמונאי. מה זה חשמונאים? שבזכות 3 מצוות האלו הם הגיעו לשמחה. שאדם בשמחה הוא לא נכנס לעצבות, הוא לא מתרחק מבורא העולם. זה החג הקדוש, חג החנוכה. הגמרא אומרת, עם ישראל בזכות מה זכו לכל הניסים בחנוכה? בזכות מסירות נפש של אדם אחד. מי זה היה? מתתיהו בן יוחנן כהן גדול. הגמרא מספרת, אנטיוכוס גזר גזרות קשות מאוד על עם ישראל. במשך 3 שנים היו מקריבים קורבן חזיר על גבי המזבח בבית המקדש, ובתוך בית המקדש העמידו צלם, פסל, בדמות של אנטיוכוס. הגמרא אומרת, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. אומרת הגמרא, וחושך על פני תהום זה מלכות יוון, שהחשיכו את העיניים של עם ישראל. מלכות יוון החשיכו את העיניים של עם ישראל. כמה גזרות קשות. מי שלא עבד עבודה זרה, הרגו אותו. לכן כתוב במגילת החשמונאים, הרוב של עם ישראל הלך והתייוון ועזב את התורה.
ועזב את המצוות והתנהג כמו גוי, הרוב של עם ישראל. אבל נשארו כמה מעטים, כמה בודדים שהיו צדיקים. זה היה מתתיהו בן יוחנן כהן גדול. מה הוא עשה? אסף 5 בניו ועמד וקרא, מי להשם אליי? מי רוצה לבוא איתי לקדש שמו של בורא העולם? כמה הוא הצליח לאסוף איתו? כתוב במגילת החשמונאים 250 איש. זה הכל. ואז הם יצאו להילחם כנגד המעצמה הכי גדולה בעולם, מלכות יוון, שהם כבשו את כל העולם. ואמרו חכמים, יצאו להילחם. פתאום הקדוש ברוך הוא עשה להם ניסים גדולים. ירדו מלאכים מן השמיים והיו מכים את היוונים והיו מגרשים אותם, עד שחזרה המלכות חדשה לארץ ישראל. מלכות חשמונאים חזרו לארץ ישראל, בית המקדש חזר לקדמותו. נכנסו לבית המקדש, מה הם מצאו? מצאו פח שמן קטן שמספיק רק ליום אחד. כל השמנים היוונים פתחו אותם, טימאו אותם, רק פח שמן אחד קטן היה חתום בחותמו של כהן גדול. ואז הקדוש ברוך הוא עשה להם ניסים ונפלאות. בזכות מה ניסים ונפלאות? באים חכמים ואומרים, יכול להיות יהודי אחד ימסור נפש, יקיים מצווה, מתוך מסירות נפש הקדוש ברוך הוא יושיע עם שלם. הגאון מווילנה אומר, אנחנו רואים בתורה, בפרשת השבוע, יוסף הצדיק היה נער בגיל 17, בודד, בארץ הכי טמאה בעולם, ארץ מצרים. הגמרא אומרת, 10 קבים של זימה ירדו לעולם, 9 נטלו מצרים, 1 כל העולם כולו. יוסף הצדיק היה במקום שהיה שיא הטומאה, לבד, בודד, בגיל 17, והייתה אשת פוטיפר משדלת אותו בדברים יום יום ולא שמע אליה. ולכן באו חכמים ואמרו, קריעת ים סוף בזכות מי? בזכות יוסף. הים ראה וינוס. מהו ראה? ארונו של יוסף הצדיק. שם כתוב וינוס החוצה. אומר הגאון מווילנה, אם יוסף הצדיק לא היה עומד בניסיון, לא היה קריעת ים סוף. כל עם ישראל היה טובע בים, המצרים היו משיגים את עם ישראל. בזכות מי? בורא העולם הציל 5 מיליון בני אדם. הגמרא אומרת, ביציאת מצרים עם ישראל היו 5 מיליון בני אדם. בזכות מי כל הנס הגדול? אדם אחד, יחיד, יוסף הצדיק. וכך הנס של חנוכה, בזכות מי? בזכות כמה אנשים בודדים. מתתיהו בן יוחנן כהן גדול עם 5 בניו, הם מסרו נפש. הם לא אמרו, היוונים הם עם גדול, איך נצא להילחם איתם? זה לא הגיוני, על פי השכל, על פי ההיגיון. הם אמרו, המצווה שלנו לקדש שמו של בורא העולם, לסלק את הטומאה מן הארץ, והם יצאו להילחם. הגמרא מספרת, מסכת גיטין, על חנה ו7 בניה. הגמרא מספרת, הייתה אישה צדקת, קראו לה חנה, היו לה 7 ילדים, ואנטיוכוס הביא אותם, אמר לה, בן הגדול, תשתחווה לפסל, אם לא אני אהרוג אותך. אמר לו, יש אלוקים בשמיים, אותו אני אראה, לא ממך. מיד אנטיוכוס ציווה לקחת חרב לערוף את ראשו. הרגו את הבן הגדול. בא הבן השני, אמר לו אנטיוכוס, אם לא תשתחווה לפסל אני אהרוג אותך. אמר, גם אני רוצה להיות במחיצתו של בורא העולם. הרגו גם אותו, וכך גם את הבן השני והשלישי והרביעי והחמישי והשישי, עד שנשאר הבן השביעי, הבן הקטן. אמר לו אנטיוכוס, תשתחווה לפסל. אמר לו, לא, את הכל אתה יכול לקחת לי, אבל את האמונה בבורא העולם אתה לא יכול לקחת לי. אמר לו אנטיוכוס, טוב,
אני רק אזרוק את הטבעת שלי על הרצפה, ואתה תתכופף להרים אותה, וכאילו אתה משתחווה לפסל. אמר לו לא. באה האמא שלו, חנה, אמרה לאנטיוכוס, בבקשה ממך, אני רוצה שתהרוג אותי לפני שאתה הורג את הבן שלי הקטן. אמר לאנטיוכוס, כתוב בתורה, אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. אסור לשחוט את הפרה וגם את העגל, הוולד שלה באותו יום, שלא יהיה מידת אכזריות. אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. כך הוא אמר לחנה. אמרה לו חנה הצדקת לאנטיוכוס, רשע שכמותך, וכי כל התורה קיימת, שרק את המצווה הזאת לא קיימת? מיד אנטיוכוס מה עשה? לקח את החרב, ערף את ראשו של הבן הקטן. אמרה האמא, אמרה אותה צדקת חנה, אמרה לבן שלה הקטן, שתעלה לשמיים ותעמוד לפני בורא העולם ותפגוש שם את אברהם אבינו. תגיד לאברהם אבינו, אברהם, אל תזוח דעתך עליך, אל תתגאה בזה שעקדת את יצחק הבן שלך, שהאימא שלי עקדה 7 בנים, אתה עקדת בן אחד. האימא שלי עקדה 7 בנים. הגמרא מספרת מרוב צער נפלה מהגג ומתה, יצאה נשמתה, ויצאה בת קול מן השמיים ואמרה, חנה ו7 בניה מוזמנים לחיי העולם הבא. כל הקיום של עם ישראל בזכות מי? בזכות אותם יהודים שמסרו נפש על קידוש השם, מסרו נפש על התורה, על המצוות, על היהדות. על זה העולם עומד. היה בזמן הגאון מווילנה, היה איזה אדם גוי שהיה חכם גדול, והוא בא והתגייר, היה מכונה אברהם הגר. ואז היה חוק אצל הגויים, גוי שמתגייר גוזרים עליו מוות, לוקחים אותו בכיכר העיר, שורפים אותו באש. אותו אברהם הגר היה הולך ומסתתר בבית המדרש, יושב ולומד תורה. אבל הגויים היו רודפים אחריו, מחפשים אותו עד שמצאו אותו. שמו אותו בבית הסוהר ועשו לו משפט. קבעו עוד 7 ימים, ישרפו אותו בכיכר של העיר. ואז הגאון מווילנה, שהוא מגדולי הצדיקים שהיו לעם ישראל, ידוע הגאון מווילנה, היה יודע שם השם המפורש, היה שולט על כל הבריאה כולה. שלח לו הגאון מווילנה, אני יכול להוציא אותך מבית הסוהר על ידי שם השם המפורש, אני אציל אותך. הוא שלח לגאון מווילנה, רבי, אני לא רוצה, אני רוצה למות על קידוש השם. אותו גוי שבא והתגייר, הגאון מווילנה אומר, אני יכול להציל אותך על ידי שם מפורש, שם השם. אומר לו לא, אני רוצה למות על קידוש השם. ואז באו וראו אותו צוחק. אמרו לו, למה אתה צוחק? הגויים שואלים אותו, מה אתה צוחק? עוד מעט שורפים אותך בכיכר של העיר לעיני כל הגויים. אמר להם שאני הייתי ילד קטן, בניתי איזה ארמון מחול, ובא איזה ילד אחר והחריב לי את הכל, ואני כל הזמן, מה אמרתי בלב? שאני אהיה גדול, אני אתנקם בו. אבל שגדלתי, אני הבנתי שמה שהוא עשה לי זה שום דבר. אמר להם אותו אברהם הגר לגויים, עכשיו אתם לא מבינים, עכשיו אתם חושבים אתם מוציאים אותי להורג, אבל אני אהיה במחיצתו של בורא העולם, לכן אין לי על מה להצטער. זה כמו ילד קטן שמחריבים לו ארמון שעשוי מחול, אז הוא בוכה כי הוא לא מבין, אבל שהוא גודל הוא מבין, אין לו על מה לבכות. לכן אני שמח, לכן אני לא בוכה. זה אנחנו רואים כל הצדיקים לאורך כל הדורות.
על זה העולם עומד. הגמרא אומרת שהיוונים, מה הם גזרו? גזרו על היהודים, כתבו על קרן השור, אין לנו חלק באלוקי ישראל. על הקרן של השור. למה הקרן של השור? מה מיוחד בקרן של השור? מה מסמל את הכוח בבריאה? השור. השור מסמל כוח. מה הם אמרו? היוונים, הכוח הוא באדם, הוא בבריאה, הוא לא מלמעלה, הוא לא בבורא העולם הכוח. הכוח הוא באדם. לכן כתבו על קרן השור, אין לנו חלק באלוקי ישראל. הגמרא אומרת, היהודים היו מתחבאים במערות. שהיו באים הגויים, היו באים היוונים, רוצים לראות מי לומד תורה, נהרוג אותו. מה היו עושים היהודים? היו סוגרים את הספר והיו עושים את עצמם שהם משחקים בסביבון, והיו מסובבים את הסביבון, שיחשבו שהם משחקים ולא לומדים תורה. אנחנו רואים לאורך כל הדורות, גדולי הצדיקים בחנוכה היו לוקחים סביבון, מסובבים אותו. הבעל שם טוב אומר, מה זה הסביבון? יש בו רמז גדול. הסביבון, שאתה נותן לו כוח מלמעלה, שאתה מסובב אותו מלמעלה, הוא עומד. שנגמר לו הכוח שסיבבת אותו מלמעלה, הוא נופל. היוונים אמרו, איפה הכוח? הכוח הוא מלמטה, הכוח הוא באדם. כתבו על קרן השור, אין לנו חלק באלוקי ישראל. אבל היהודים מאמינים, הכוח הוא לא באדם, הכוח הוא לא מלמטה, הכוח הוא מלמעלה. כמו הסביבון, שנותנים בו כוח הוא עומד, נגמר לו הכוח, הוא נופל. כך יהודי, כל זמן שבורא העולם משפיע על הברכה, הוא עומד. הקדוש ברוך הוא מסלק ממנו את הברכה, מיד הוא נופל. זה עם ישראל. בעזרת השם שבת קודש נקרא בפרשת מקץ. אומרת לנו התורה, ויהי מקץ 2 ימים. כל מקום שכתוב בתורה ויהי, לשון צער. ויהי בימי אחשוורוש, ויהי בימי שפוט השופטים, ויהי רעב בארץ. וכאן איזה צער יש? יוסף הצדיק נמצא בבור, בבית הסוהר, הוא בצער גדול. אומר הזוהר הקדוש, אדם נמצא בצער, אדם יש לו איסורים, יש לו דאגות, הוא רוצה שכל הצער יצא ממנו, שכל הבעיות ילכו. מה יעשה? חכמים באו ואמרו, יש 3 דברים שמבטלים את כל הגזרות. ותפילה, ותשובה, וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה. כוח של תפילה, לבטל כל גזרה. ממעמקים קראתיך השם. אם אדם מתפלל מעומק הלב, יש לו כוח לשנות את הטבע. וכוח של צדקה, וכוח של תפילה, ותשובה. לכן אמרו חכמים, כל צום וממון. כל זה תפילה, ממון זה צדקה, וצום זה תשובה. לכן אומר הזוהר הקדוש, ויהי מקץ. אם אדם נמצא בצער, זה ויהי. מה יעשה? מקץ. מקץ ראשי תיבות, ממון, כל צום. אם אדם נמצא בצער, רוצה לצאת מהצער, ייתן ממון לצדקה, גם שקשה לו. יעשה מעל הכוחות. כשאדם עושה מעל הכוחות, בורא עולם מתנהג איתו מעל הטבע. אתה פועל מעל הטבע, בורא עולם פועל איתך מעל הטבע, מעל הכוחות. אנחנו רואים, התורה מספרת לנו, יוסף הצדיק היה בבית הסוהר. אומרת לנו התורה, ויהי מקץ 2 ימים ופרעה חולם. התורה מספרת לנו חלומותיו של פרעה מלך מצרים. פרעה חלם 2 חלומות, 7 פרות בריאות, 7 פרות כחושות, וכן 7 שיבולים בריאות ו7 שיבולים דקות. חיפש פתרון לחלום, אומרת לנו התורה, הוא לא מצא. באו כל החכמים, ניסו לפתור את החלום, לא הצליחו, עד שפתאום שר המשקים אומר לפרעה, את חטאיי אני מזכיר היום, שהייתי בבית הסוהר
היה איתי איזה נער עברי, ואני חלמתי חלום, והוא פתר לי את החלום. כל מה שהוא אמר התקיים. אומרת לנו התורה, מיד פרעה שלח לקרוא ליוסף, ויריצו מן הבור, הביאו אותו בריצה. אומר המדרש, למה בריצה? היה אפשר לאט לאט. אומר המדרש, תדע לך, שמגיע גאולה של אדם, הקדוש ברוך הוא לא מחכה אפילו שנייה אחת, אפילו רגע אחד. מגיע הברכה, היא מגיעה ברגע אחד. הגיע זמן הגאולה ברגע אחד. בערב ילין בכי, לבוקר עינה. זה אנחנו אומרים בחנוכה. בערב ילין בכי, יכול אדם בלילה לבכות, אבל הבוקר עינה, שמחה. למה? בשורה אחת טובה הופכת את הכל. פיתחת שקי ותעזרני שמחה. אומר הבעל שם טוב, אדם רוצה שיהיה בשמחה, פיתח את השקי, יפתח את השק, ייתן צדקה ותעזרני שמחה. הכוח של הצדקה להביא לאדם שמחה. לכן אנחנו אומרים בחנוכה, מזמור שיר חנוכת הבית. מה זה מזמור שיר חנוכת הבית? היוונים גזרו שלא ישמרו שבת, שלא יעשו ברית מילה, שלא יעשו חודש. אומר, מה זה מזמור? מם זה מילה. שיר, מה זה שין? שבת. חנוכת, חטא, זה חודש. לכן אומרים, מזמור שיר חנוכת, שתחילת האותיות זה רומז מה היוונים רצו לעקור. לכן בחנוכה יש 8 ימים. למה 8 ימים? כי היוונים רצו לעקור ברית מילה. הברית מילה ביום השמיני, לכן יש 8 ימי חנוכה. היוונים רצו לעקור ראש חודש. בכל חנוכה יש ראש חודש. היוונים רצו לעקור את השבת. בכל 8 ימים של חנוכה יש יום שביעי שבת. כל מה שהיוונים רצו לעקור, באו חכמים וגילו לנו שהיוונים לא הצליחו. יש את השבת, יש את הברית מילה ויש את החודש. לכן, אם אדם מסתכל בתורה, יוסף הצדיק עומד ליד פרעה. אומר לו פרעה את החלומות, אומר לו יוסף הצדיק, אלוקים יענה שלום פרעה. בורא העולם יענה לך את החלום. פרעה החשיב את עצמו לאלוהים, ויוסף לא מפחד. אומר, מי יענה לך את החלום? מי יפתור לך את החלום? אלוקים יענה שלום פרעה, בורא העולם. ואז שפרעה רואה כך, אומר, אין נבון וחכם כמוך. מיד שם אותו מושל על כל ארץ מצרים. אומר הזוהר הקדוש, אנחנו לומדים מכאן דבר גדול מאוד. הרבה אנשים טועים איך הם מסתכלים על העולם. אם אדם קורא את הפסוקים של התורה, אז הוא חושב למה יוסף הצדיק זכה להיות מושל על כל ארץ מצרים. בגלל שכתוב בתורה שפרעה חלם חלום ולא מצאו פותר לחלום, עד שבא יוסף, פתר לו את החלום, ואז הוא נהיה מושל על כל ארץ מצרים. אומר הזוהר הקדוש לא. נפשיט את הדברים, אומר רבי שמעון בר יוחאי, יש סיבה, אבל יש מסובב הסיבות. מי מסובב את הסיבות? בורא העולם. אם אדם מסתכל כל דבר, מה הסיבה? הסיבה היא לא הברכה שלך. מי שהביא וסיבב את הסיבה, זה הברכה. לפעמים האדם חושב, אני הלכתי למקום פלוני, ושם יצא לי פרנסה. טוב שהלכתי לשם. אבל באו חכמים ואמרו לא. לא בגלל שהלכת לשם קיבלת ברכה, אלא ההפך. אל תסתכל על הסיבה, תסתכל מי סובב את הסיבה. בגלל שנגזר עליך ברכה, בורא העולם הוליך אותך לשם, ולא להפך. לפעמים האדם הלך לאיזה מקום והפסיד, אז הוא אומר חבל שהלכתי לשם והפסדתי. אם לא הייתי הולך לא הייתי מפסיד. אבל זה לא נכון. בגלל שנגזר עליך להפסיד, הרגליים שלך הוליכו אותך לשם. אל תסתכל על הסיבה, תסתכל על מי שמסובב את הסיבות. זה מה שאמר שלמה המלך, עת ללדת ועת למות. מה הפירוש עת ללדת ועת למות? יהיה זמן שאדם זוכה שיהיה לו בנים, ויהיה זמן שאדם צריך למות. לפעמים האדם רואה, אדם חולה, בר מינן נפטר מן העולם. מה הוא אומר? מסכן,
בגלל שהוא היה חולה, נפטר. שלמה המלך אומר לא. בגלל שהגיע זמנו למות, בורא העולם הביא עליו חולי. לא בגלל שהוא היה חולה הוא נפטר, אלא בגלל שהגיע זמנו למות. עת ללדת ועת למות. גם עת ללדת. לפעמים האדם אומר, אני רוצה לזכות לבנים. הוא הולך לרופא הזה, הולך לרופא אחר, הולך לצדיק הזה, הולך לצדיק אחר. אחרי 20 שנה, הגיע לאיזה צדיק, אחרי שנה נולד לו בן. אומר, חבל, לפני 20 שנה לא הלכתי אליו. בא שלמה המלך אומר לו, אם עדיין לא הגיע לך ברכה, לא היית מגיע אליו. עת ללדת, אם היית מגיע לפני 20 שנה, לא היה לך בן. בגלל שהגיע הזמן שלך ללדת, הגיע הזמן שלך של ברכה, הקדוש ברוך הוא כיוון אותך להגיע למקום הנכון. וכך באה התורה מלמדת אותנו, ויהי מקץ 2 ימים, בגלל שהגיע הקץ לסבל של יוסף. הקדוש ברוך הוא אמר, נגמר הסבל של יוסף, מכאן יהיה לו ברכה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא פרעה חולם. הקדוש ברוך הוא הביא חלום על פרעה. למה הביא חלום? בגלל שהגיע הקץ לחושך של יוסף הצדיק. לא בגלל החלום של פרעה יוסף יצא מבית הסוהר, אלא להפך, בגלל שהגיע הזמן של הגאולה של יוסף. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הביא חלום, הוא פרעה חולם, ואז יוסף הצדיק עלה לגדולה. וככה האדם צריך להסתכל בכל דבר בעולם. לא העסק הביא לך ברכה. כמה אנשים יש להם אותו עסק, יכולים 9 אנשים להפסיד, אחד מרוויח. למה? העסק הוא לא הברכה, המקום הוא לא הברכה, האדם הוא הברכה. הברכה היא באדם מבורא העולם. אדם שיש לו ברכה, הקדוש ברוך הוא מביא אותו למקום של ברכה, מביא אותו להצלחה. הברכה היא לא במקום והיא לא בזמן ולא בשום דבר. הברכה היא באדם עצמו. אם אדם הוא מבורך, כל מקום שילך יהיה לו ברכה. פעם אחת בא איזה יהודי לבבא סאלי זכר צדיק וקדוש לברכה, ואז אמר לו, כבוד הרב, אני רוצה לפתוח חנות באיזה מקום, אבל אמרו לי המקום הזה 10 אנשים היו בו, היה להם עסק, כל מי שהיה הפסיד, פשט רגל, סגר את החנות. מה הרב אומר? אמר לו, תדע לך, אתה תצליח, כי הברכה היא לא המקום ולא החנות, הברכה היא באדם. אם אתה נגזר עליך ברכה מן השמיים, כל העולם יכול להפסיד, אתה תרוויח. זה הכוח של הברכה. לכן האדם צריך לדעת, זה מה שאומר הזוהר הקדוש, כל דבר יש לו סיבה, אבל אל תסתכל על הסיבה, תסתכל על מסובב הסיבות, שזה בורא העולם. אנחנו רואים מה זה הכוח של חנוכה. חכמים אמרו, הטבע שבעולם, אדם לוקח דלי שהוא מלא במים, שופך שמן, השמן לא נכנס. למה? כי השמן הוא צף, ואם הדלי יהיה מלא בשמן, הוא ישפוך מים, השמן יוצא. אומר החפץ חיים, שמן הוא מריר, הוא מר. אומר דבר גדול מאוד, מים זה התורה. אומר, אם אדם יש לו דאגות, יש לו מחשבות לא טובות, יש לו צער, מה יעשה? אם יש לך שמן שהוא מר, תכניס מים, השמן יצא, השמן צף למעלה. מה זה מים? זה תורה. אדם יש לו דאגות במחשבה, תכניס במחשבה שלך תורה, כל הצער יוצא. אם אתה מכניס מים, זה תורה. השמן שזה מר, זה הדאגות, הכל יוצא. הבן איש חי מספר, אומר הבן איש חי, היה איזה מלך, שהמלך היה איזה אדם שהיה מנגן לו ושר ניגונים מאוד מיוחדים. כל הזמן שהמלך היה עצוב, היה בצער, היה אומר תקראו למנגן, היה בא מנגן, כל הצער המלך היה שוכח ממנו. עד שפעם אחת המלך היה מסתכל, היו אומרים לו, אדוני המלך, המנגן גונב דברים. שהוא בא לבית לנגן למלך, לוקח כלי, מכניס אותו לכיס, וכך כל פעם. אמר המלך, מה אני אעשה? אם אני אעניש אותו, ישים אותו בבית הסוהר, אני אעניש את עצמי, שאני אהיה עצוב, מי ינגן לי?
מי ישמח אותי? אחרי כמה זמן, יום אחד העבד של המלך רב עם המנגן של המלך, ורבו מכות חזקות עד שמרוב המכות קטע העבד למנגן את היד שלו. יותר הוא לא יכול לנגן. מיד העמידו את שניהם למשפט. כולם אמרו, מי יודע מה המלך יעשה לעבד? עכשיו מי ינגן למלך? העמידו אותם למשפט. מה עשה המלך? הוציא את הדין. המנגן יתלו אותו על העץ, והעבד יצא זכאי. אמרו למלך, אדוני המלך, אולי טעית, לא יכול להיות. העבד יוצא זכאי, המנגן תולים אותו על העץ. העבד קטע למנגן את היד. אמר להם המלך, לא טעיתי, יש לי איתו חשבון ארוך. כל הזמן היה גונב, היה גוזל אותי, לא יכלתי להעניש אותו. למה? אמרתי, אם אני אעניש אותו, אני אעניש את עצמי, שאני אהיה עצוב, מי ינגן לי, מי ישמח אותי. אבל עכשיו שהעבד קטע לו את היד, הוא לא יכול לנגן, אז אני נפרע ממנו כל מה שגנב עד היום. אומר הבן איש חי, כך אותו דבר. הגמרא אומרת, התורה היא כמו תריס בפני הפורענות. נגזר על אדם גזרה. אם הוא בא לשיעור תורה, גזרה לא יכולה להתאפס בו, לא יכולה לחול עליו. התורה היא תריס בפני הפורענות. אין אדם שלא נכשל בעבירה. עבירה מביאה לאדם צער, מביאה הפסד, מביאה איסורים. אבל אם אתה לומד תורה, אם אתה קובע עיתים לתורה, אם אתה בא לשיעור תורה, כל זמן שאתה מנגן למלך, אפילו שהמלך יש לו איתך חוב גדול, המלך לא עושה שום דבר. זה הכוח של התורה. יהי רצון מוריי ורבותיי, שמחר בערב אנחנו מדליקים את הנר הראשון של חג החנוכה. יהי רצון בעזרת השם שהאור של נרות החנוכה יאירו לכל הקהל הקדוש אור של ברכה, אור של שמחה, אור של בריאות, אור של פרנסה טובה, אור של ישועה גדולה, שנזכה בעזרת השם בקרוב להדליק את המנורה בבית המקדש בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה